קבלו מדריך סופר זריז על איך לעבוד נכון עם גרסה 5 של ChatGPT. אחרי שבועיים מההשקה שלו, עם לא מעט קשיים וביקורות, אז אם גם אתם הרגשתם שאתם מתקשים, זה לא מקרי. אז הכנתי לכם מדריך פשוט, בשלושה שלבים, שאני ממליץ לכם ליישם בפרומפטים שלכם מעכשיו ב-ChatGPT 5. עם תבנית שמופיעה כולה בתיאור. אז תהיו ברורים ומפורשים, תגידו לו בדיוק מה אתם רוצים שיהיה הטון והסגנון והפורמט של התוצאה. אל תסמכו עליו שהוא ינחש, תמיד תכניסו את ההנחיות האלה בתחילת הפרומפט ותפרידו אותם משאר המידע. העניין השני הוא, תמיד תכריחו אותו לבנות תוכנית עבודה לפני שהוא מתחיל לעבוד. תבקשו ממנו לפרק את הבקשה לחלקים, שיזהה נקודות שלא ברורות לו, ושיבנה תוכנית שלב אחר שלב, ואז לאשר את התוכנית לפני שהוא מתחיל. תוסיפו נקודות ביקורת. תגידו לו לוודא שהוא מבין את מה שביקשתם, לבדוק את העבודה אחרי כל שלב, ורק אחרי שהכל גמור לסיים את העבודה. זה מכניס בקרת איכות לתהליך, ומונע ממנו לרוץ לתשובה חצי אפויה, דבר ש-ChatGPT נוטה לעשות לעתים קרובות מדי. אז אחרי שבועיים שלמים בעבודה מאומצת עם ChatGPT, אנחנו מבינים שהוא שונה מכל המודלים הקודמים, בעיקר מבחינת הרוב המכריע של הפרומפטים. הוא משמש בהם כמודל ראוטר, ולא כמודל שעומד בפני עצמו, אלא מנווט למודלים הקודמים, לפי מה שאנחנו מבקשים ממנו לעשות. כל מה שאני משתף כאן מבוסס על ניסויי טרום השקה נרחבים שנעשו על ידי בכירים בתעשיית ה-AI בארצות הברית, בארץ, על ידינו, באמצעות כלי שאנחנו בונים ושמייצר כמויות ענקיות של תוכן, וגם הניסיון האישי שלנו בחברה, וזה עובד מצוין. שימו לב שלפרומפטים ממש קצרים, כמו שאלת תשובה ודברים מאוד שטחיים, אין צורך להבנות את הפרומפטים כמו שדיברנו, אבל כן, לכל דבר מעבר לזה, אם אתם רוצים לקבל תשובה איכותית, טובה, ושתענה לכם על מה שביקשתם בצורה הכי טובה שיש, תבנו את הפרומפטים שלכם, וזה יעבוד מעולה. אז לעוד תכנים על איך למקסם את ChatGPT 5 והמודלים האחרים, תעשו עוקב ונתראה בסרטון הבא.